חי, מכבי תל אביב מנצחת 94-90. אתם ראיתם היסטוריה, ניצחון ראשון של מכבי תל אביב על אדמת איטליה, והמגף האיטלקי שהיה רגיל לרמוס כל קבוצה שבאה הנה עכשיו פשוט מתכופף ונכנע. מכבי תל אביב בדרך הנכון. הנה אלפר אסוביץ' מול נדב בן אפת, אין שריקה לעבירה, כדור אצל קאצ'י ומכבי תל אביב ניצחה. רבותיי, 72-70, ואיזה צהלה כאן על הפרקט. ניצחון חוץ גדול למכבי תל אביב בספליט, 72-70. הנה הניסיון זהו ברנקוביץ', סל שלוש, אבל השעון אמר את שלו. האם הסל הזה נשאב? כן, 87-85 היא התוצאה. המשחק הזה נגמר כמשחק שקול. מכבי הובילה 76-69, הוקינס ממהר מעל שפר, מוציא את הכדור לרוג'רס, זה הולך פנימה. 76-71, השניות האחרונות ממש. הנה היא מכבי תל אביב מנצחת את המשחק הזה. הכדור הולך לאולימפיאקוס ותם הזמן, תם הזמן, מכבי תל אביב ניצחה 76-71. את המחזור השלישי, מכבי תל אביב גוברת על אלופת אירופה פנאתינייקוס 77-64, הפסד ראשון העונה בליגה האירופית לקבוצה היוונית, ניצחון חוץ ראשון למכבי תל אביב. ניצחון מרשים ביותר, היה ניצחון טקטי לכל אורך. עדיפה של מי? מי זוכה בכדור? קייבא קוגלו זוכה בו, רק 2 למכבי, 94-92. האם פנאתינייקוס הולכת לשלשה? דיאמנטידיס, שרס, דיאמנטידיס, 8-7, שלשה שלו, הכדור בחוץ, ריבאונד של מי? שרס ראשון לכדור, 3 שניות, 2 שניות, שרס עורק, הכדור בחוץ, מכבי מנצחת, לא יאומן כי יסופר, לא יאומן. 2 שניות ו2 עשיריות, השופטים מאשרים כאן נקודות, 73-67, תנו להם לזרוק, זה כבר לא משנה, זהו, 73-67, סנסציה ענקית כאן באתונה, מכבי תל אביב ברוח המועדון. דיברטולומיאו, זה את הכניסה פנימה והנקודות שלו, ג'ון די הערב עם 8 נקודות. 18 שניות אחרונות, גזי להתקפה, בדרך לניצחון ענק של מכבי תל אביב. 8 שניות אחרונות, ניצחון החוץ האחרון של מכבי היה שבוע לפני 5 שנים, והערב מכבי תל אביב בניצחון הגדול ביותר של העונה בחוץ על אלופת היורוליג, 86-64.